דרום, קאפה, זריז לפה, זריז. חדר מדרגות, כולו עשן. וליגמדה, יש פה אישה שירדה כרגע למטה, כולה מפויכת. כבר חשבנו שראינו הכל, אבל זה המצב שאליו הגיע סכסוך בין שכנים באשקלון. עשן כבד, בניין שעולה באש, וגם נפגעים. לא, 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 רגע, רגע, מאיפה? מה זה, מערום חשמל? מה זה פה? מה זה, גלגל? מה זה? מה יש פה? זה גלגל? מה זה? מה שרפו פה? תריז, עוד נעדות, דרום, הלובי כולו בוער. זה קרה לפני כשבוע וחצי. אש גדולה פרצה בלובי של הבניין הזה ברחוב בן עזאי 3 באשקלון. האש התפשטה במהירות והעשן השחור והסמיך חדר לדירות. בוא, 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 בוא! שימון, דחוף, אחי, דחוף, אש בתוך הלובי, כל העשן, כולו. שישה דיירים נפגעו מהאש ומשאיפת עשן, בהם גם קשישים בשנות ה-90 לחייהם, שרק בנס חולצו בזמן מהבניין ופונו לבית החולים. יש ילדים בבית? אין ילדים בבית? אין אף אחד בבית? ההנחה הייתה שמדובר בקצר חשמלי או בסוללה שהתלקחה, אבל אז גילו לתדהמתם שוטרי תחנת אשקלון ממרחב לחיש מה בדיוק קרה שם. הטרקטורון עמד פה מתחת לגרם מדרגות, ובעצם הוא מדליק אותו, שופך חומר דליק על הטרקטורון וציוד נוסף שהיה פה, מדליק את האש, האש מתפשטת, מתלקחת, מתחילה לטפס למעלה, כאשר העשן מגיע עד הקומות הגבוהות. החשד שבהתחלה עולה, הם מגיעים לבית בקומה האחרונה שיש לו מצלמות, אותו חשוד קטין מגיע לאותם שוטרים שלנו ומסביר להם שזאת הדירה שלו, המצלמות לא עובדות. כן, הבניין הזה בער בגלל סכסוך שכנים, ריב בין שתי משפחות על השימוש במקלט המשותף. אחד מבני המשפחה, נער רק בן 15, החליט לנקום, שרף את הטרקטורון של המשפחה שהשתלטה על המקלט וכמעט גרם לאסון כבד. לאחר דין ודברים אנחנו מבינים בעצם שמדובר בסכסוך מתמשך, שמבעוד מועד הקטין תכנן להתנקם בשכנים שלו, ובעצם הוא מצית להם את הציוד. לאחר חקירה של צוות הנוער מתחנת אשקלון, הודע הנער ושחזר את המעשה, ואתמול הוגש נגדו כתב אישום חמור על כך שהצית אש בבניין ופגע בדיירים גם בבית הוריו, רק כי ביקש לנקום במשפחה השכנה.